אני רוצה לומר עכשיו שלום לצביקה מור, אביו של איתן מור, שחטוף בעזה. שלום, צהריים טובים. שלום, שלום לך ושלום לכל הפאנל. מה שלומכם? טוב, בימים אלו בעצם איתן מציין יום הולדת בשבי חמאס. נכון. נכון, איתן יהיה בן 24 ביום ראשון. אנחנו חוגגים את התאריך העברי, כ"ה באייר. כן. הלועזי היה אתמול, ה-30 למאי, ועשינו אתמול חגיגה במעבר כרם שלום. הבאתי ארגז עם סיוע הומניטרי לבן שלי, עם מצרכים הכי בסיסיים שכל בן אדם צריך ליום-יום. אשתי הגיעה עם מוגת יום הולדת מאוד מאוד מושקעת, וניסינו, עברנו בין נהגי המסעיות, ניסינו למצוא נהג שמוכן להכניס את זה לעזה, ועם תמונה של הבן שלי, ולחפש אותו, ולצלם לנו שהוא אוכל, שנראה שהבן שלנו אוכל משהו. הלב באמת נקרע לשמוע אותך אומר את הדברים הללו. אי אפשר באמת להבין או לנסות לדמיין בכלל מה אתם עוברים. כמעט 8 חודשים לתוך המלחמה הזאת. כן, נכון, אבל אנחנו מבינים איפה אנחנו נמצאים, מבינים היטב את המצב. המשימה החשובה ביותר עכשיו היא לנצח במלחמה, ולהקות את האויבים שלנו, להחריט את הרוע הזה מהעולם, להרתיע את האויבים שלנו האחרים, וכשאנחנו ננצח ונכניע את האויב, אז גם החטופים ישובו אלינו. כן, אתה רואה את הלחימה ברפיח, את ההשתלטות על ציר פילדלפי, זה מפיח בך תקווה? כן, בטח. ככל שאני רואה שהמלחמה מתגברת, כן. אז יש לי תקווה, ויש לי תקווה, זה המסלול הנכון. דרך אגב, יש לאיתן 2 בני דודים שנלחמים עכשיו שם ברצועה, שניהם כל אחד בחיל אחר, וכמובן שמחפשים את בן הדוד שלהם. וואו. תשמע, זה מרגש מאוד לשמוע את זה. אתה ככה נתת להן הנחיות, אתה מנסה לדמיין רגע כזה שבו בן הדוד של איתן מצליח למצוא אותו, לאתר אותו? זאת התקווה שלהם. זאת התקווה שלהם בכלל של כל החיילים שלנו למצוא את החטופים תוך כדי הכיבוש של השטח. וכמובן זה מרגש מאוד. מרגש מאוד, בטח. כן. אם איתן שומע אותנו עכשיו, איזה מסר היית רוצה להעביר לו ערב שבת? קודם כל, איתן, מזל טוב. מכולנו, אתה באמת. אתה בן הבכור שלנו. כן, אתה בן הבכור שלנו, אתה הפכת אותנו לאבא ואמא. ואנחנו נשארים חזקים. גם בשבילך, כדי שכשאתה תחזור, אז אנחנו נוכל לתמוך בך. יהיה לנו את הכוחות לתמוך בך. ואנחנו חושבים עליך כל הזמן. אמא קנתה לך בגדים חדשים, והכנו לך פה, אז החיות הקטנות שלך הכינו לך ציורים ליום ההולדת. וביום ראשון, בשעה 5, תצא צעדה מכיכר צהל בירושלים, לכיוון הכותל המערבי. וכל החברים שלך וכל האוהבים שלך וכל התומכים שלנו יגיעו כדי לחגוג לך את יום ההולדת ביום ההולדת שלך. אני מראש מבקש ממך סליחה שאני אעדר מהצעדה בירושלים בגלל שאני אשתתף בצעדה בניו יורק של הארגונים היהודיים במנהטן. אבל אני הולך לציין את יום ההולדת שלך בניו יורק. אני מקווה שזה עובר אצלך. והשבת נחגוג לך יום הולדת בבית, בחיק המשפחה, עם האוכל שאתה אוהב, הכיסא שלך מוכן, רק תגיע, הכל מוכן. צביקה, כולנו כאן, איתך, בייחולים האלו, ואנחנו מחכים לרגע שאיתן יחזור, ותבואו לכאן לאולפן ונחגוג לו ביחד. אפשר להגיד לו משהו? כן, בטח. איתן, אני מקווה שאתה שומע אותי. כן, אני צביקה. צביקה, סליחה. כן. תשמע, אני חייב לומר לך שבימים האחרונים שמעתי את הדברים שאתה אומר לגבי הנושא של החטופים ומה צריך לעשות, ועכשיו אני שומע אותך פעם נוספת.
אני מוכרח לומר לך שאתה כל אמיץ, שהוא לא כל כך אופייני למשפחות של החטופים, בכל מה שקשור להמשך המערכה ואיך צריך להתנהל מבחינת ישראל. ואני רוצה להגיד לך בעניין הזה, שאני, גם אני, כשאני רואה את מה שנעשה עד היום, ואני ער לסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, אחרי שנקלענו למבוי סתום למעשה בעסקה מול חמאס בנושא החטופים, אני מסכים איתך לחלוטין שרק העצמת הלחץ הצבאי היום על חמאס, פירוק ארבעת הגדודים ברפיח, לאחר ההשתלטות על ציר פילדלפי, זה בעיניי המפתח המרכזי להגיע בסופו של דבר להגמשה בעמדות של חמאס, ובמהרה בימינו גם לעסקה לשחרור חטופים. כן. אמן. זה מה שאני אומר, אם אפשר להגיב, זה מה שאני אומר מתחילת האירוע, למרות שאני לא מבין בכלל בעניינים של בני ערובה וחטופים, אבל אני אומר שככל שנדבר פחות על החטופים, ככל שנרדוף פחות אחרי העסקה ונפעיל עליהם לחץ, ככה העסקה תגיע אלינו יותר מהר. זה ההיגיון שלי אמר, אני שמח שאתה תומך בדעה שלנו של פורום תקווה. הקול שלך חשוב, צביקה, הקול שלך חשוב. תודה, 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 מכאן נאחל. תודה לכם. מזל טוב לאיתן, ושבאמת המזל הזה ילווה אותו וישוב אלינו במהרה, בשלום, ואנחנו מחכים לכם כאן, לכשישוב. תודה, צביקה. אמן. תודה לכם, שבת שלום. תודה. שבת שלום.